עורך דין רדה ג'אבר, אתה יודע מה חשבתי? במקום שג'ון קרי יתווך קשות בין ירושלים לרמאללה, אולי יותר דחוף ויעיל שהוא יתווך עכשיו בין ירושלים לבדואים, בין ירושלים לטייבה, משהו לא טוב כל כך קורה בין יהודים לערבים בשבועות האחרונים. אכן, אבל לא, אנחנו לא צריכים את ג'ון קרי, לא בנושא הפלסטיני וגם לא בנושא של הערבים וגם הבדואים. כוונות טובות, חגי, אם יהיו כוונות טובות גם של הממשלה בשני הנושאים האלה, אפשר לפתור הרבה בעיות. אז בזה אני מסכים איתך שלא צריך את ג'ון קרי, שנינו נדיין לבדנו. כן. ראש בראש. את התוכנית בשבוע שעבר סיימנו במי שלה לגשם, הנה הוא הגיע, ברוך השם, אלחמדלילה, ככה אומרים. אלחמדלילה, כן. עורך דין רדה ג'אבר הגיע אלינו בגשם סוחף מטייבה. היא אכן. כן, אני מעריך את זה מאוד. אני מקווה שלא יהיו הצפות בטייבה, כי אתה יודע, אנחנו, המצב התשתיות בחברה הערבית הוא גרוע, אבל נושא אחר. וואו, אתה גדול אתה. אני כבר מעט עלה, אני אומר לך. יש גם הצפות בדרום תל אביב, אני חושב. כן, אבל בחברה הערבית המצב הוא יותר גרוע, תאמין לי. רק בהתנחלויות אין אף המצפות, הכל שם טיפ טופ. ההשקעה של הממשלה בהתנחלויות, אני רק פרומיל מזה, אם יושקע בטייבה, המצב שלנו יותר טוב. לא כדאי לך, אבל תעזוב. נגיד כמה מילים עליך, לצופים, אתה מקרן אברהם, יוזמות קרן אברהם. יוזמות קרן אברהם, כן. קרן... אנחנו עוסקים בשיתוף פעולה יהודי ערבי לבנות חיים משותפים. נותנים מלגות. לא, לא מלגות. אנחנו עוסקים בכל מיני פעילות שמקרבת את היהודים והערבים במדינה. ולבנות חיים משותפים. כולנו, בסיס שוויוני. כולנו בני אברהם. נכון. בני דודים אנחנו. זה שם העמותה וכך אנחנו פועלים. ואתה גם בלשכת עורכי הדין. אני במחוז של תל אביב המרכז, אני מרכז את הנושא של עורכי דין ערבי, וגם אני מנכ"ל של עמותת אמן, מרכז אמן, המרכז הערבי להתמודדות עם האלימות בחברה הערבית. הנושא האלימות בחברה הערבית הוא עכשיו בלב השיח הציבורי בתוך החברה הערבית, שהוא מאוד מדאיג. לא שומעים על זה כל כך בחוץ. אנחנו מנסים לעורר את הנושא הזה, אבל אגב, בכנסת היו כל כך הרבה אירועים שחברי כנסת ערבים ארגנו, גם הזמינו את המשטרה לתת דין וחשבון על מה שקורה בתוך החברה הערבית, ואולי זאת ההזדמנות להגיד לך שסקר שאנחנו עשינו ביוזמות קרן אברהם, או מחקר שעשינו ביוזמות קרן אברהם, הראה, בניגוד למה שאתם אומרים, מה שבימין טוענים כלפי חברי כנסת ערבים, שכל רוב הפעילות שלהם היא מוכוונת דווקא לא בנושא הפלסטיני, אלא דווקא לנושאים שמעניינים את החברה הערבית, נושאים ביוב, נושאים של תשתיות, נושאים של חינוך, כל הנושאים. כלומר, מה שאומרים, אני יודע, אויבי הערבים במרכאות, החקים הערבים, זה שמה שמעניין אותם זה רק פלסטין, אתם אומרים זה לא נכון. זה לא נכון, הוכחנו את זה מחקרית. אבל תראה, אתה בטוח בממצאים של הסקר הזה, בכל זאת אולי עדיף שיעשה אותו איזה גוף חיצוני, למה? אנחנו גוף חיצוני שעשינו את זה, כן. אנחנו לא עשינו את זה בצורה מוטה, אבל עשינו את זה, בדקנו הצעות חוק, בדקנו שאילתות, בדקנו הצעות לסדר. זה דברים שקופים. יש איזו טעות אופטית אולי, כי חברי כנסת מעצם טבעם, הם לא עוסקים בסוגיות מדיניות, כן? זה משהו שנתון לממשלה בלבד. אז מטבע הדברים הם אמורים לעסוק בענייני פנים. הטענה הייתה שהרטוריקה של החקים הערבים, נדמה לי שהייתה עוזר פרלמנטרית של אחמד טיבי, היא יותר עוסקת ובא כמעט כולה בנושאים באמת מדינה פלסטינית, מתנחלויות וכו', ופחות בעניינים שבין אדם לחברו, מה שנקרא. זהו, שאני חושב שאתה טועה, וטועה בגדול, כי זאת הסטיגמה שמנסה התקשורת או הימין בישראל לייצר לחברי הכנסת ערבים. אני הייתי בכנסת ואני יודע, אני הצבעת שהייתי גם עוזר של טיבי, אבל אני אגיד לך את האמת, עסקו רוב הזמן בנושאים שמעניינים את החברה הערבית, גם הנושא הפלסטיני מעניין מאוד את החברה הערבית הפלסטינית במדינה, ולכן אנחנו, אני לא רוצה להציג את המחקר שלנו כטענה שאנחנו רוצים שהם רק יתעסקו בנושאים האלה, גם שיתעסקו בנושא הפלסטיני, מאוד חשוב. חנין זועבי, נגיד, וזחלקה, אני לא זוכר שאי פעם שמעתי אותם מדברים בטלוויזיה או ברדיו, על, אני יודע, בעיות של תאונות דרכים, נגיד. בכלל, לא רק ב... רק שמעתי אותם, אני יודע... אני מקווה שלא נמשיך שאגיד לך כל הזמן שאתה טועה, גם בנושא הזה אתה טועה, כי יקחו את חנין זועבי רק בנושאים של הקשורים בסכסוך הערבי הזה. היא רוצה לדבר ולא נדבר לה. לא, לא, אני אגיד לך שהיא עוסקת גם בדברים אחרים, אבל יותר מצטלם, יותר... יש בזה יותר דם, יותר משהו שפרובוקטיבי, הנושא הפלסטיני, ולכן היא תתראיין שם.
זה יש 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 משהו מוטה בתקשורת בנושא הזה, ולכן מצטייר גם לצד היהודי במשוואה הזאת שהחברי כנסת האלה ספציפית ואחרים מדברים רק על הנושא הזה. לדעתי זה טעות. הבאנו אותך להגיד את זה. אז זה חשוב. למה זה חשוב? זה תקשורת, זה ברור שזה חשוב. זה מאוד חשוב. זה שהתקשורת קצת מוטה, אתה לא צריך לשכנע אותי. לא, אבל יש ניסיון של בכלל השיח במדינת ישראל לעשות דיליגיטימציה של חברי כנסת ערבים, לראות בהם כמשהו שהוא מחוץ לגדר בפוליטיקה הישראלית. ואנחנו אומרים, הוכחנו עכשיו מבחינה מחקרית, הוכחנו שחור על גבי לבן, לבן על גבי שחור, שהנושא הזה הוא לא נכון. Okay. יש פה אנשים שמייצגים נאמנה את החברה הערבית. אפשר להתווכח, אפשר להטיל ביקורת עליהם, שלפעמים יש הגזמה פה ושם, אבל באופן כללי... תמשיך ככה, אני אשתכנע ועוד אצביע למפלגה הערבית בפעם הבאה, כי לא כל כך מעניין את ההתנחלויות, מעניין אותה רווחת האזרח הפשוט באשר הוא. בוא נדבר בשיא הקיצור על אדם שהלך לעולמו, אדם חשוב, נלסון מנדלה, האיש הציל את השחורים בדרום אפריקה משלטון האפרטהייד, הוא יובא למנוחות בעוד ימים אחדים, וכל המנהיגי תבל הולכים להשתתף בהלווייתו, והיה כמובן מה מעניין, שוב, אותנו שיושבים פה הרבה פעמים מהקשר של מנדלה לישראל, מה הוא חשב בנושא הערבי-יהודי. אני חייב להגיד לך שנלסון מנדלה, סוגיה הזאת, היא לא קשורה רק לשיח הזה בין יהודים וערבים. לא, בכלל, לערבים, זה מישהו שהצית את הדמיון של מיליוני ערבים באשר הם, שהם היו כמהים לראות גם את המדינות שלהם, גם את החברה שלהם, נהנית מחופש וגם חיים דמוקרטיים. וזה לא רק בעניין הישראלי. אולי חבל שמנדלה ולא גנדי הצית את הדמיון. חשוב גם הנושא הזה, שהוא גם הצית את הדמיון שגם של הפלסטינים. כאן שהם גם רוצים להנות מהחופש ולראות את קיומה, הקמתה של מדינה פלסטינית. אז זהו, תשמע, אני אגיד לך, עם כל הכבוד למנדלה, וכמובן שהוא עשה דברים חשובים, גם הוא סבל למען, הם ישב 22 שנים בכלא, לי הזיקה הזאת מפריעה, כי אני לא מוצא שום דמיון בין השחורים בדרום אפריקה לבין הערבים שחיים כאן. זאת אומרת, בין היהודים לערבים יש מלחמה, לא משנה כרגע אפילו מי צודק. שם זה היה סתם גזענות נטו, בגלל הצבע רטפו את השחורים והשפילו אותם, וזה לא הסיפור כאן. אפשר להפריד בין שני נושאים. הערבים בתוך מדינת ישראל הם לא סובלים מאפרטהייד, הם סובלים מאפליה ואפליה קשה, ולכן הייתי מנתק את זה מהשיח הזה של אפרטהייד, אבל הייתי משאיר אותו. אפליה, היא בכל זאת נובעת, אתה יודע, מהמלחמות. אני בספק אם זה נכון. לא בגלל צבע העור. לא בגלל צבע העור, אבל בגלל שייכות לאומית. זה אי אפשר להפריד את זה. גם מה שקורה עכשיו... לאומית כן, גזעית לא. אני מבחינה לאומית, אבל לא יודע מבחינה גזעית, אבל יש אפליה, והיא אפליה מאוד קשה נגד החברה הערבית. לא זה המצב כאשר מדברים על השטחים הכבושים. שם יש התנהלות שהיא דומה מאוד לאפרטהייד בדרום אפריקה. יש שם הקמה של התנחלויות על אדמות של ערבים. יש שליטה מסיבית באוכלוסייה. אתה לא יכול להסתובב שם, לצאת משכם לטול קרם בלי שאתה תעבור... בזמן לא נסעת, אני חושב. כבר היום אין מחשבים. לא, אני אומר, יש דמיון. לא, אין דמיון. המצב הוא הפוך. תראה, אבו מאזן, שהוא מדברים איתו על המדינה הפלסטינית העתידית, הוא אומר, אני לא אסבול פה אף התנחלות. אף מתנחל לא יישאר. זאת אומרת, מה זה? אף יהודי לא יישאר. זה גזענות. לא, ההבדל הוא כזה. גם אבו מאזן אומר, יהודים שרוצים להישאר בתוך המדינה הפלסטינית, יכולים להישאר, אבל לא כאנשים שיש להם טענות לאומיות, וטענות שהם רוצים להישאר שם, ולהישאר, להרגיש, להיות עם ולהרגיש בלי. אתה יודע מה? הוא אפילו לא אומר את מה שאתה אומר, הוא עדיין לא אמר את זה. אבל אני רוצה להגיד לך, בקשר של מנדלה, היה מביך לשמוע את ראש הממשלה וגם דוברים ישראלים אחרים שמשבחים את האיש, ואומרים על כמה שהוא היה רוצה את החופש וכמיע לחופש, כאשר הם בעצמם לא עושים שום דבר, לקחת מהמורשת שלו, אולי גם לי ולך ולערבים פה, לעשות משהו בנושא הזה. אז זה אמרתי שאני לא מראש לא אוהב את הפן הזה במורשת מנדלה. דוח פראבר הסעיר פה את הרוחות בימים האחרונים, עדיין יש הפגנות, הסערה הגיעה גם לזירה הפוליטית, הנה כמה תמונות וקולות. אני לא מכחיש, היו זריקת אבנים, בסדר. אבל בוא נחפש, בוא נשאר מה הסיבה. אתה פוגע בי, מתקרב אליי, מקנטר אותי.
מה זה אסון? זה צונאמי אם אני אסגור כביש או רחוב? זכותי. לא נאפשר לשנות מציאות באלימות ובאיומים ובהנפת דגלי אש"ף, ובהנפת דגלי אש"ף ביפו או בחיפה. מה זה קשור? מה הקשר? תסבירו לי. מה קשורה הנפת הדגלים של הארגון הזה? שאגב, שמעתי דגלי פלסטין, אין מדינה כזאת פלסטין, לכן הדגל הוא דגל אש"ף. יש התנגדות. האנשים בנגב ובכל ישראל, כל יישובים הערבים, מוכנים להתנגדות, להפגין בכל הכוח נגד הצעת החוק הזו. אל תטעו, אל תטעי חבר הכנסת אקוניס, אני לא מאיים, אני רק קורא לך לקרוא נכון מה קורה בשטח. אולי באמת ככה, בעקבות הדברים שאמר פה אקוניס, תציעו פה אתה עורך דין רידה ג'אבר, שגם אתה לא אהבת את הדגלים הפלסטינים שם שהונפו בהפגנות של הבדואים. מה זה שייך דגלי אש"ף, פלסטין, לוויכוח הזה על פראוור? אם אתה קורא את זה בקונטקסט הנכון, אז אתה לא תראה שזה מוזר לראות דגלי פלסטין. הדגל של פלסטין הוא דגל שיש רגש של שייכות ואהדה של הערבים בתוך מדינת ישראל. מה זה שייך לפה? זה העניין של גילוי הפגנה לעניין של פראוור. גילוי נאות, אתה אומר. לא, אני אומר, בוא נדבר, אם אנחנו מדברים בכנות, עד הסוף, אנחנו, יש לנו רגשי... אז תבקשו את הזכויות שלכם, אבו מאזן, מה אתם רוצים, אם אתם מזדהים עם דגל פלסטין, ככה אני אומר. אני מזדהה עם דגל פלסטין, ואני מזדהה עם התביעות של הפלסטינים בשטחים, ואני גם מזדהה, ואני חלק מזה, שהבדואים בנגב חושבים, וזה מה שכנראה שזה קורה, לעקור 30, וגם מדברים על 40 אלף שקל, 40 אלף תושבים, סליחה, לעקור אותם ממקומות המושבות שלהם. ולתת להם מקום אחר. הרילוקיישן שאומרים על זה, אני קראתי את המונח הזה, זה כנראה שאתם חושבים שלוקחים אותם ממקום שהוא גרוע למקום שהוא ממש נפלא. יותר מסודר. ואז אני אומר לך, לא, זה לא יותר מסודר. ההיסטוריה הוכיחה שלוקחים את הבדואים ממקום למקום אחר, מעזובה לעזובה אחרת, אבל השאלה היא לא כזאת, השאלה למה לקחת את הבדואים, לעקור אותם ממקום שלהם, שגרים שם רבות בשנים, ולעקור אותם ממקום אחר. אתה מאמין שבאמת הבדואים, האחד שהם יושבים היום, כל אחד באמת יושב על נחלתו שלו, שהיא חוקית, ושומע בטאבו וכו' וכו'. אחד, אני מאמין שכל בדואי, או רוב הבדואים, יושבים על האדמות שלהם. נכון שיכול להיות שהם לא רשומות על הטאבו, בגלל שהיו הסדרים גם לפני קום המדינה, וגם בזמן העותמנים, שהסדרת הקרקע לא הייתה רשומה כמו שיש החוקים של היום. כן. ולכן לבוא היום ולהסתכל על תביעת הבעלות של הבדואים, לפי החוקים של מדינה, ישראל של היום, הוא דבר שבעצם מכשיר את השרץ ומכשיר עקירת בדואים. ברשותך, אני רוצה לצרף לדיון הזה את חבר הכנסת נחמן שי, ממפלגת העבודה. האמת, אני מודה, לא כל כך שמעתי את מפלגת העבודה מתבטאת בנושא הזה, אולי ככה מפגישה בין הפטיש לסדן. בין הפטיש לסדן. פטיש לסדן זה סמלים של העבודה. תראה, אנחנו בתהליך של גיבוש העמדה שלנו. הצמנו נגד עד עכשיו, אבל אנחנו רוצים ללמוד את זה היטב ולא לקפוץ ישר. הרבה שנים זה באוויר. לא, זה לא הרבה שנים. הרבה שנים הסוגיה של הבדואים בדרום וכדומה עומדת על סדר היום, אבל העניין המסוים של התוכנית הזאת הוא חדש יחסית, ואנחנו נגבש עמדה, זה ברור לי. אנחנו רוצים לעשות זה בצורה מסודרת, להזמין אלינו הגורמים המעורבים, השר לשעבר בני בגין כבר היה אצלנו והיו גם אחרים, אנחנו עושה איזושהי ישיבה מאורגנת ומסודרת. תראה שבני בגין התקיפו בימין, התקפו את התוכנית הזאת, אמרו שזה דבוסתנות ומבטרים לבדואים. אני מוכרח לציין שהעובדה שהשר בני בגין עיצב את התוכנית הזאת והכין אותה, היא בעיניי שיקול מאוד חשוב. אבל לא בעיני עורך דין ג'אבר. לא, אני אגיד לך, הטענות של הבדואים, הטענות של החברה הערבית הן משני סוגים. אחד, לא דיברו איתנו על התוכנית כל כך חשובה וכל כך רגישה. תשמע, נושא האדמות בין... מה זה לא דיברו? הוא טוען שהוא ישב עם... אז בחברה הערבית טוענים שהוא ישב עם אנשים שהם מסוימים, שגם בעצמם הביאו התנגדות. זה היה כמו לשים וי רק העניין של ההידברות. ההידברות לא הייתה אמיתית ולא הייתה עמוקה עם הבדואים. אתה מכיר את בני בגין? אני למשל, לפני שהגעתי לאולפן, דיברתי עם כמה אנשים שם, ואומרים שהבדואים בעצמם הציגו תוכנית אלטרנטיבית לממשלה,
שהממשלה עדיין לא מקדמת אותה, אם לא דוחה אותה בשתי ידיים, בגלל שיש פה אלמנט שצריך לשים אותו על השולחן. הבדואים מרגישים, הערבים מרגישים שיש האלמנט הלאומי בסוגיה הזאת. במקום שיהיה סכסוך אזרחי רגיל, יש אדמות. האלמנט הלאומי בצד היהודי? תן לי חגי, תן לי. כאילו עניין סכסוך אזרחי לחלוטין, אנחנו רוצים לעשות תכנון של הקרקע, רוצים להעביר אנשים מפה ושם ולהסדיר את הנושא הזה, לתת אפשרויות חיים יותר טובים לאזרחים הבדואים. הנושא הפך להיות במקום כזה, הפך להיות יותר לאומי. למשל, אם אתה רואה את ההצהרה... בגלל הבדואים, לא בגלל... אם אתה תראה את ההצהרה של חבר הכנסת ליברמן, שר החוץ של מדינת ישראל, אומר, זאת אדמת הלאום היהודית, ואנחנו מגינים על אדמות הלאום היהודית. זאת תוכנית בגין, זאת לא תוכנית ליברמן. אז הופך את זה בנישה הלאומית הזאת. ממש לא, ליברמן נגדה. ולכן, הוא נגדה בגלל הסיבות האחרות, אבל ללכת בנישה הלאומית הזאת, הופך את הסכסוך הפתיר הזה למשהו בלתי פתיר. אני שמעתי את רובי דנילוביץ', ראש עיריית באר שבע. מה זה ראש עיריית? הוא כבר יכול לתת 50% מהקולות שלו למישהו אחר, ועדיין הוא ראש עיריית. אין ספק שהוא אחת התנועות החזקות ביותר והנבונות ביותר באזור שם. הוא כל הדרך בעד. בעד המתווה של בגין. כן, הוא בעד, וזה מאוד שזה שקורא. את אולי חשוב שמפלגת העבודה שהיא נתפסת בכל זאת יותר מקורבת. נכון, אנחנו יודעים את זה. היא תגיד את זה ולא תאסס פה. ולא אולי אני אגיד את זה, אולי לא תתחנף פה. לא, אנחנו לא מתחנפים ולא מעססים, אבל אנחנו רוצים ללמוד את זה ברצינות. תראה, עשינו סיור למשל, ואני אמרתי בסוף הסיור, שהיה נורא יפה, חברים, אין לי שום ספק, שמענו היום בדיוק את מי שהמנהלת רוצה שנשמע. שמענו, כולם היו בעד. אמרתי, אין לי שום אשליות, לא יכול להיות שכל נציגי הבדואים הם בעד. אל תנו לי את זה. טוב, אז את הבדואים כבר שמעת, אני רוצה להתקדם. רק מספרים ש... דווקא מספרים אני לא הייתי רוצה שניכנס פה. לא, 95% מהאדמות של הנגב עם אדמות מדינה. אנחנו מדברים על פחות מ-5%. לא, זה לא מדויק. זה רק 5%. הבדואים הם שליש מהתושבים שם. יש שטחי אש ויש שטח הררי בדרום הנגב שלא, הוא לא נכנס אליו, יצא שזה יותר, הרבה יותר מ-5%, אבל בואו לא ניכנס פה למספרים, זה שייך אולי לתוכניות אחרות. כן. ונדלג להתבטאות שקוממה פה ראש הממשלה לפחות, ואת אנשי לשכתו של ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין, במלאת 10 שנים ליוזמת ז'נבה, כן. הוא אמר דברים מאוד בוטים. השלכותיו של הסכסוך הישראלי-פלסטיני הבלתי פתור הינן קיומיות הרבה יותר מסוגיית הגרעין האיראני לעתידנו כעם וכמדינה. אני סבור שחייבים להגיע להסכם עכשיו, לפני שנגיע לנקודת העל חזור בסכסוך הישראלי-פלסטיני, נקודה ממנה לא נוכל לחזור לחלופת שתי המדינות לשני העמים, כי מפעל ההתנחלויות הבלתי פוסק וכמות המתנחלים או המתיישבים בשטחי הגדה המערבית מחוץ לגושי ההתנחלויות הגדולים הולכים ומגיעים לממדים ששום ממשלה בישראל לא תצליח לפנות במסגרת הסדר. המפה הפוליטית הקואליציונית במדינת ישראל ובעיות השליטה המסתמנות במפלגת השלטון אינה מאפשרים להערכתי יישום של הסדר עם הפלסטינים. חוסר האמון בין שני המנהיגים יקשה מאוד על הגעה להסדר. לא נוכל להתייחס לשאלות אלה בבחינת רסיס בישבן כדברי אחד משרינו החדשים. שכן מהר מאוד הסתבר לנו כי במציאות של מדינת הים עד הנהר אחת השאלות הקשות ביותר לפתרון תהיה מי באמת הרסיס ומי הוא הישבן. ברשותכם אני אנסה לענות על השאלה שהוא הציב שם בסוף. מי הרסיס ומי הישבן? כן, לא, תראו. אני כבר הצעתי, אני שאלתי את השר בנט בשעתו, האם הוא גם כירורג, כי... תראו, יש משהו מקומם בזה. אבל זה לא רק בעיה שביבי לא רוצה להתעמת עם המתנחלים, וזה גם לא בעיה של המתנחלים לבד. היו פה בחירות לפני פחות משנה. הימין ניצח, אמנם ניצח בקושי, אבל בכל זאת ניצח. אז זה רצון העם. העם לא רוצה לעקוב את מפעל ההתנחלויות בגין שלום, תמורת שלום, שהוא לא כל כך מאמין בו. לא, השאלה אם עוקרים את ההתנחלויות לא הייתה על סדר היום, כי אני לא חושב שהייתה... אולי רק ב... חלק אפילו מהם. העבודה לא אמרה לעקור התנחלויות. העבודה לא אמרה.
לא אמרנו את זה. יכול להיות שהפסדנו קולות בגלל שלא אמרנו את זה, אבל לא אמרנו את זה. אם אתה זוכר את פגישתה של שלי יחימוביץ', היא כן, הייתה נכון. הרבה יותר מתונה. אני רוצה להזכיר לך, והיא גם מזכירה, תמיד אמרה, בוא לא נשכח מי, ולכן, מי פתח את הצינור הזה שעכשיו אפשר להפסיק ולכן אותו. ולכן העיפו אותה עכשיו. לא העיפו אותה בגלל זה, העיפו אותה בגלל שלא, לא יודע למה, עזוב, לא נדבר על זה עכשיו. אם אתה רוצה אפשר, אבל זה עניין נפלא. בקיצור, זה רצון אני, העם. על מי דיסקין כועס פה? צריך להחליף את העם. אתה מכיר את זה. לא. א' הוא כועס כי זה לא, זה לא, זה דעתו שונה, וכעס בסדר, מותר לו לכעוס. אז אני גם לא חושב שהתגובה של ראש הממשלה שהוא כועס, בגלל שלא נתנו לו להיות ראש המוסד לפני איקס חודשים, היא לעניין, לא צריך להתווכח על זה, וגם אם זה נכון, זה לא שורש העניין. כי אם תסתכל אחורה, בסרט המפורסם על שומרי הסף, רוב ראשי השב"כ שמופיעים שם, הם בעלי השקפות דומות לאלה של יובל דיסקין. אז הם שייכים באמת למיעוט? לא, אני חושב שזה דעת הרוב במדינת ישראל. אין הרוב. הרוב רוצה הסדר מדיני, והרוב מאמין ש... הרוב רוצה שלום, בסדר. וההסדר המדיני יהיו בו גם ויתורים טריטוריאליים. הלו, חגי, לא יכול להיות הסדר בלי ויתורים טריטוריאליים. בסדר, אבל הוא עובד כל כך קשה פה על נתניהו, עד כדי עלבונות אישיים זה הגיע. זה סגנונו. דמוקרטיה, שבק, אבל דמוקרטיה לפני הכל. אבל תקשיב לכל ראשי השבק וגם ראש המוסד של לשעבר. אתה בעד השבק? לא, אבל אני אומר, אני לא בעד השבק, ברור. אבל אני... למה? בוא, אני אומר, בוא נקשיב לאנשים האלה שמדברים בכל כמעט אחיד, ואומרים, הסוגיה הפלסטינית היא סוגיה מאוד חשובה, והיא העיקר בכל הסוגיות הנמצאות על השולחן. וזה אני מסכים איתך. העניין של המנהיגות, העניין של המנהיגות, גם בצד הישראלי, ואני חייב להגיד לך, גם בצד הפלסטיני, הוא הדבר שעכשיו צריך להתמקד בו. האם יש לנו את המנהיגות בצד של, של הישראלים וגם בצד הפלסטיני שיכולים להגיע להסדר, והסדר שיהיה המחיר שלו יהיה מאוד זה, קשה. אני זה... אומר לך, גם באמת, למרות באמת, שכולם אומרים שנתניהו קיבל החלטה, הוא לא קיבל את ההחלטה הזאת, אפשר רק לשמוע את, את מי שנמצא בסביבה שלו, וגם טוב. לשמוע אותו ולאמין למה שאני מדבר, שהוא לא בעד הסדר מדיני. יובל דיסקין אומר, מאיפה האיום היותר כבד או משמעותי על מדינת ישראל? מצד איראן או מצד ה... לא, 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 לא הפלסטינאים, הפלסטינאים לא מאיימים... אני חושב שאין פה ויכוח בין השולחן. הסוגיה הפלסטינית יותר חשובה יותר מהסוגיה האיראנית, אני מסכים גם כן. הם לא מאיימים על קיומה של מדינת ישראל. בשום מצב הם לא יאיימו. הם מאיימים על האופי הדמוקרטי והיהודי שלה. על קיומה הם לא מאיימים, היא תישאר. היא תישאר לנצח כי אנחנו נגן על עצמנו. השאלה אם אנחנו רוצים לחיות עם אוכלוסייה ערבית... הוא חושד בנתניהו, ואני אומר, נגיד שאני אבו מאזן, הייתי הולך עכשיו, לא מעניין אותי שיבנו עוד 1,000 בתים בהתנחלויות בשנה הקרובה, העיקר בקיץ נחתום על הסדר קבע, נכון? אני אכיר בישראל כמדינה יהודית, אני אקבל את הכל, ואז אני עוקר את ההתנחלויות, מה אכפת לי מה שיבנו? על כל העניין הזה הוא רק תירוץ של הבנייה בהתנחלויות. הם לא באמת רוצים להגיע ל... אחד, אני לא בדיוק התעמקתי בארגומנט שלך, כי בניית התנחלויות בקצב כזה מסחרר, עד הקיץ לא יספיקו הופך את הנושא של הקמת שתי מדינות לשני עמים למשהו שבלתי אפשרי. ואז חוזרים לאותו פתרון, שגם אתה לא תרצה וגם דוקטור שי לא רוצה אותו, של הקמת מדינה דו-לאומית. ולכן, וזה הופך את הסכסוך הזה למשהו שישאר פה לבלתי פתיר. ולכן פה העניין של התנחלויות הוא לא סוגיה מזערית בסכסוך הזה, היא הסוגיה המרכזית. האם נאפשר הקמת שתי מדינות שחיות אחת בשל המצד השנייה? גם לגבולות הקו הירוק נשאר בעצם מדינה דו-לאומית. טייבה הרי לא הולכת לקבל תעודות זהות פלסטיניות, נכון? זה בתחומי הסביר ש-20% מהאוכלוסייה תהיה ערבית, ונצטרך להתייחס אליהם כמיעוט בעל זכויות. גם הכנסייה היהודית גדלה. עם זה אנחנו חיים, אנחנו חייבים לחיות. אין פה מדינות טהורות, אין פה טיהור אתני ואין מדינות טהורות. היא תהיה פה הכנסייה ערבית, רק צריך לשמור על הזכויות שלה, כולל הבדואים. אבל כן רוצים לעשות טיהור אתני מסוים כשמדברים על מפעל מדינה פלסטינית בלי התנחלויות. זה גם סוג של טיהור אתני. זה מפריע לי מאוד. אז תגיד את זה. אני אומר את זה, אבל השאלה אם אתה רוצה להישאר ולגור תחת מדינה פלסטינית. אני לא בטוח שאתה רוצה. אני לא רוצה מדינה פלסטינית. אוקיי, אבל מה יהיה? יהיו עשרות התנחלויות
התנחלויות שלא יהיו שייכים לשום גוש, שלא כל כל תרגיל קרקעי לא ישאיר אותם, מה יהיה להם? אם כן, הם גם באים לשם במטרה לבנות חיים מדיניים אחרים מהפלסטינים. אתה מכניס אנשים שהם לא רוצים לחיות שם חיים רגילים אזרחיים כמו זה. למה לא? ואז אתה לא תאפשר הקמת מדינה פלסטינית. עברתי מאקו לאופרה, אני רוצה לגור באופרה כמו שגרתי באקו. באקו היום גרתי ליד ערבים, לא אכפת לי שבכפר לידי יהיו גם ערבים. אבל אתה גרת שם במקום שפלסטינים טוענים שזאת אדמתם, ואתה הקמת התנחלות על אדמתם של פלסטינים. לא הקמת התנחלות על אדמתם של אנשים שנמצאים בעירייה. אדמתם של פלסטינים שטוענים שאתה נשאלת אותם מאדמתם. לא, אני מצאת את הוויכוח פה, אבל אני לא יכול להסכים להקביע. לא, אני אומר לך, ההתנחלויות לא כמו אדם של פלטנה אחרת. חגי, אז בוא ניקח את התוכנית, הוא לא בא להביע דעה. לא, אני כן בא להביע דעה. זאת האמת, האמת שהתנחלויות לא כמו, התנחלויות הוא כמו על אדמתם של פלסטינים בשטחים הכבושים. ולכן העניין הזה הוא לא עניין סטרילי. אתה יכול להגיד, ונעבור פה ללייקים שלנו. לא, כי אתה מסתכל על הנושא הזה בצורה תמימה, כאילו שאנחנו תמימים, הקמנו את ההתנחלויות האלה, אנחנו רוצים לחיות בין הפלסטינים. זה לא. אנחנו נצטרך להגיע להסדר כואב, והוא יותר קרוב ממה שחושבים. אני מאמץ את הגישה האמריקאית לצורך העניין. הם יודעים יותר ממה שאנחנו יודעים. לא שהם יודעים באופן מהותי במסע ומתן, כי נראה במסע ומתן אין התקדמות, אבל כשהם מסתכלים על התמונה הכוללת, הם מבינים ששני הצדדים עומדים קרוב אחד לשני, יצטרכו לוותר, אין מה לעשות, ולהגיע להסדר. וההסדר הזה משרת אותנו יותר מאשר את האמריקאים. אם עקבת אחרי הדברים שאמר אתמול הנשיא אובמה, מוצאי שבת, בנושא האיראני הוא היה יותר לדעתי מעורב, בנושא הזה אוטוטו הוא הולך לומר לנו, חבר'ה, תמשיכו לבד. אתם לא רוצים אותנו, לא צריך, לא מוכרחים. הוא יגיד את זה לקרי, כי קרי מאזין למה שהוא אומר לו. הם לא ישפכו את דמם לטובתנו, והם לא ישכבו על הכביש כדי שאנחנו נמשיך להתקדם. זה לא יקרה. טוב, אתה לא הכי אופטימי בעולם. אני חושב שאנחנו בכל זאת יכולים מדינה, ב-48 נכנסנו למדינה, יכולים לעשות כמה דברים באופן עצמאי. לגמרי. אבל קשה לנו, אנחנו אפילו לא איראן, שהצליחה להתקיים תחת סנקציות כלכליות קשות מאוד. אם משהו מסנקציות האלה יופנו כלפינו, מצבנו יהיה הרבה יותר. אם בן גוריון היה חושב ככה, אז עד היום לירושלים הייתה בינלאומית, כי הוא הביא את הכנסת מתל אביב לירושלים, כנגד כל ה... אבל בוא, אנחנו פשוט קרובים לסיום, אנחנו מחלקים פה לייקים, יש לך כמה דברים שחשוב לך להגיד, אני אעשה את זה בקיצור. לייקים, אני חייב להגיד לך שבשבוע שעבר השתתפתי פה בכנסת בדיון על הכנסת טבח כפר קסם בתוכנית הלימודים, גם בבתי ספר ערבים וגם בבתי ספר יהודים. אני חושב המנהיגות של עמרם מצנע, חבר כנסת... הוא הציע את ההצעה הזאת, יושב ראש ועדת החינוך. לא, לא, הייתה הצעת חוק, לא נתקבלה בכנסת, גם לא... הצבעת נגד? גם הצביעו נגד העברת ה... רגע, מעניין, למה נגד? כי אני לא... אני חושב שאם רוצים ללמד, שילמדו את כל הסכסוך, ולא פתאום להכניס את... והיה טבח, והיה מעשה שלא יעשה, והיה דגל שחור, אבל בוא, הכל צריך להראות בהקשר, בהקשר של סכסוך אדמים בין היהודים לבין הפלסטינאים במדינת ישראל, על השטח הזה. והכל צריך להיות. אני בעד, אני גם בעד לדון במה שקרה ב-48. אבל מתום להוציא פתאום את כפר קסם מתוכו, זה לא נכון? אני שולח לייק לנחם. והיה אדום אצלי, היה אצלי אדום. היה אצלי אדום, כשהצביעו היה אדום בודד שם. חייבים ללמד את הנרטיב של המיעוט הערבי הפלסטיני, וגם ללמד את הנרטיב של הצד היהודי בשני בתי הספר, גם יהודים וגם ערבים. אם אנחנו חגי רוצים לבנות שלמדו בטייבי על טבח תאופת, גם זה לא שילמדו על הלמדי. אתה רוצה ללמד על הלמדי? אני רוצה שילמדו כולם את ההיסטוריה, גם של היהודים, גם של הערבים, גם את הנרטיב הזה וגם את הנרטיב הזה. אם אנחנו רוצים באמת ובתמיד לבנות בחיים, זה הוא מסכים איתך, לפרוס את המניפה. אני בעד. אני אשלח לייק לקומר גבריאל נדף, קומר נוצרי שמשתדל שגם העדה שלו התגייס לצה"ל, והוא נרדף. אז אני מקווה שאתה מצטרף אליי. לא, אני לא מצטרף אליך. אני חושב שהוא עושה מעשה שלא יעשה. למה? החברה הערבית מלוכדת באופן כמעט... יש כאלה שיצאו... באופן מלוכדת בזה שלא צריך לתרום שום דבר, רק לקבל.
העניין רק של לקבל. אז תן לי, רק אני אשיב לך. טוב. אחד, הנושא של שירות צבאי. לא צבאי, אזרחי. אז הוא... הוא בעד שירות צבאי, אבל, כן. אבל שירות העניין לאומי... העניין של השירות הלאומי, יש מחלוקת גם בנושא הזה עם החברה הערבית. החברה הערבית, גם בנושא הזה, יש לה דעה. והיא אומרת, תשמעו, העניין של ההתנדבות, העניין של... אין לנו זמן, זהו. כן, כן, העניין של ההתנדבות, אנחנו בעד ההתנדבות, ואנחנו רוצים כן לתרום לחברה שלנו, גם לתרום לחברה הישראלית, אבל צריך לעשות את זה במנותק מההקשר הצבאי של זה. עורך דין רידא ג'אבר, חבר הכנסת נחמן שי, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ולהתראות בשבוע הבא. כל טוב.